ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, ברשות הגבאי הצדיק, שתמיד מכניס אותנו ומקבל אותנו בסבר פנים יפות, בזכות המקום הקדוש הזה, בזכות הנשמה היקרה והתאורה שמזמינה שיעורים לכאן ללוד, חודש בחודשו, מרים חורי, ברשותכם, הכנתי פה שיעור מיוחד בעזרת השם, שאולי רובכם מכירים את התהילים הזה, אולי כולכם בעצם קוראים אותו, ואני ממש מקווה שאני אוכל לחדש לכם חידושים, ממתקים, שאולי אף פעם לא חשבתם שזה הפירוש שלו, אבל כבר אמר הקודש קודשים מסלונים, אומר האדמור מקומרנה, אומר הרמב"ן, מביא את זה מדרש תהילים, שאשרי מי שקורא תהילים, אשריו מי שגורס תהילים, אשרי מי שמדבר בפה תהילים, אבל זכה לחיי העולם הזה והבא למי שלומד תהילים. אנחנו היום נלמד תהילים, ונלמד היום את הפרק בתהילים, אולי הכי מיוחד שיש, הוא מתקשר לתקופה שלנו, הוא מתקשר לימים שלנו, הוא מתקשר לתקופה הזאת שאנחנו נמצאים בה כמדינה, כעם, כאומה, כי כולכם יודעים, זה לא סוד, זה לא מוסתר, זה לא איזה מידע מודיעיני מצונזר, כולם יודעים שאנחנו תחת איומים קשים, שלא היו כאלה מכל החזיתות, מאז הקמת מדינת ישראל, לפני 76 שנה. כולם יודעים את זה. אנחנו מאוימים ממעל 6 חזיתות. אנחנו מאוימים מבפנים, מיהודה ושומרון, מהמקומות הסגורים והפתוחים שבהם הם גרים, מאוימים מכל הגבולות, מכל החזיתות, אפילו ממרחקים של 2,000 קילומטר. ואיך אמר לי מישהו בהלצה, אבל זה נכון, אומר לי, תתעסק עם כולם, אל תתעסק עם תימנים. התעסקנו. ואני רוצה להגיד לכם משהו, שאולי הרבה לא מבינים. העולם נלחם בחות'ים כבר 8 שנים ולא מצליח עליהם. אני לא יודע מה השיקול שעשתה ישראל שתקפה ביום שבת את החות'ים בתימן. אבל מי שתקף הבין שהתקיפה הזו היא התחלה בלי לדעת מה הסוף. היום זה שיעור כדי להגיד לכולנו מדוד המלך עליו השלום איך ניצלים. היום זה שיעור מתנה של דוד המלך לספר לכולנו איך לא נפגעים. היום זה שיעור שעליו השלום דוד מלך ישראל חי וקיים הולך להגיד לנו על המידות, על המעשים הטובים והלא טובים שלנו, שאם נעשה אותם נשמר, ואם נעשה נגד או לא נעשה טוב, אף אחד לא ישמור עלינו. יותר מזה מבטיח דוד המלך בסוף הפרק הזה, אני מבטיח לכם, שמי שיקיים את הדברים שלי, לא יתמוטט אף פעם. בחיים הוא לא ייפול. לא משנה מה יקרה לו. לא משנה איזה בור יעמוד מולו. הוא ילך על הקצה של הבור. הוא יעמוד על הגג, בין גג לגג ויהיה חוט, הוא ילך על חוט בלי דאגה, הוא לא ייפול. אני מבטיח לו, אומר דוד המלך. אנחנו בימים, כמו בכל ההיסטוריה של מדינת ישראל ועם ישראל, שקמים עלינו לחלותנו, ומי שיקיים את הפרק הזה בתהילים, הקדוש ברוך הוא יציל אותו מידיהם. הקדוש ברוך הוא יציל את כולנו מידם. קהל קדוש, כל השיעור הזה מוקדש לעדי עדיאל טוויטו, בת אילנה, שנרצחה על ידי הבני אבלה אלה עם מחשימם. השיעור הזה מוקדש לילו נשמתה, התאורה והקדושה. השיעור מוקדש גם ליהודה בן דאיבה ולאבדיל, לרפואת יאיר לוי בן מרים, מירי, וגם ככה התבקשתי להוסיף שהשיעור הזה מוקדש לרפואתה של מיאל בת שירה, אסתר, שהקדוש ברוך הוא ייתן לתינוקת הזו ישועה, נחמות, ישועות ובשורות טובות.
אמן ואמן, קהל קדוש. אני רוצה גם, בעזרת השם יתברך, אני רוצה גם שאת השיעור הזה, בעזרת השם, כולנו, כולנו, כולנו נקדיש לרפואת אליה בת שמרית פרץ, שטבע בכנרת ביום שבת. קהל קדוש, כל כך הרבה בשורות קשות, כל כך הרבה בשורות, בשורה רודפת בשורה, יגון רודף יגון, בכי מביא עוד בכי. כמה צער יש בעולם, צער בלתי פוסק. רגע לפני השיעור הזה, עוד זוג הורים קיבלו בשורה מרה, שהבן לא יחזור מהמלחמה. יום יום, רגע רגע, עם ישראל עובר את ההפוכות, עובר את המשבר, אולי הכי גדול מאז אנחנו אומה, ועברנו שעות, ועברנו מסרפות, ועברנו הכל. ובזכות השיעור הזה, אם נקיים את מה שהיום, יהיו פה פנינים, פנינים. יהיו פה חידושים, אולי מאלה שאוהבים לעשות תקצירים, יהיה להם פה מלא חומר. יש פה ים חומר. חומר טוב, אהרון. חומר משובח, אהרון. בסקיות יפות, אהרון. זה חומר, מי שילמד אותו ולא יעשן אותו, הוא יהיה יותר מסתול ממי שמעשן חומרים. יהיה לו כיף בחיים. הוא יעשה כיף לאחרים. ועל זה אומר דוד המלך, פרק תדבב, מזמור תדבב בתהילים, מזמור לדוד, אדוני, מי יגור בעליך? מי ישכון בארקודשך? אומר דוד המלך, אני רוצה להגיד לכם, לכל אחד יהודי ויהודי, יהודיה שיושבים פה, אני רוצה להגיד לכם, אם פעם שאלתם שאלה, אומר דוד, גם אני שואל את השאלה, אבל אני גם בא לענות עליה, כי זו הבטחה אלוקית. והנה אני אומר לכם את השאלה שאתם שואלים, אולי אתם שואלים, אולי לא, אני לא יודע, אבל אני ודאי לי שאתם שואלים. יש פה מישהו שלא רוצה לשבת עם הקדוש ברוך הוא אחרי 120? יש פה מישהו שלא רוצה להיות בשולחן של משיח? יש פה מישהו שלא רוצה לראות עיני עינק, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, אני שמח בך יא בני, אני אוהב אותך, שימחת אותי בעולם הזה שהיית, בפרוסדור הזה, בגשר צר מאוד הזה, שימחת אותי. יש מישהו פה שלא רוצה? הרי כולנו נפגוש את השם יתברך. דע מאין באת ולאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד לתת דין וחשבון. לפני מלך מלכי המלכים אתה עתיד לתת דין. וביום שניתן את הדין, כולם פה יעמדו מול הקדוש ברוך הוא. כולם יעמדו, יסתכלו עליו ככה, איני עינק. והוא יגיד לנו, ישפוט אותנו. ויש מישהו פה שלא היה רוצה לשמוע, בן שלי, אני גאה בך, אני אוהב אותך. שימחת אותי שהיית, שימחת אותי יותר שעלית, שימחת אותי שהגעת. עכשיו בוא אני שמח אותך, שב לידי, שב. כל אחד פה ייפטר יום אחד, אף אחד פה לא יישאר. בין המבוגרות שיושבות כאן, בין אתם, הילדות הקטנות, הצעירות שיושבות כאן. אף אחד לא יישאר כאן. לחיים האלה אין ביטוח. אולי יש ביטוח חיים באיזה חברת ביטוח. אבל אתם יודעים למי זה מטיב? לאלה שישארו אחריכם, לא לכם. אומר דוד המלך, אני שואל אתכם ועונה לכם. השם, מי יגור באוהליך? מי ישכון בארקודשך? יבוא יום, אנחנו נהיה באוהל של השם, בבית של הקדוש ברוך הוא. יש לי שאלה אליכם, מה הקטע הזה שדוד שואל פה, מי יגור באוהליך, מי ישכון בארקודשך? מה ההבדל בין יגור לישכון? מה ההבדל בין אוהליך לארקודשך? מישהו יודע להגיד לי? השיעור הזה, לפרק הזה יש מלא מפרשים. אבל היום נביא דברים מתוקים שאולי חלקכם לא שמע, גם אני לפני השיעור הזה לא שמעתי. היום אני משמיע לכם פעם ראשונה. אתמול דיברתי על זה בראשון לציון. אומר דוד המלך, מי יגור באוהליך? אוהליך זה בתוך האוהל של השם. זה ממש לידו. דסלין, זה שם, איתו, עם הקדוש ברוך הוא. מי ישכון בארקודשך? זה להיות
שוכן בהר קודש של הקדוש ברוך הוא. מה ההבדל? ההבדל הוא מי יגור באוהליך, זה מי אחרי שילך מכאן, יהיה אצל הקדוש ברוך הוא. מי ישכון בהר קודשך? כשהקדוש ברוך הוא יבנה על ההר את קודש הקודשים, הבית השלישי, מי ישכון שם? אומר דוד המלך בשיעור הזה, אני רוצה להבטיח לכם הבטחה אחת. אם אתם רוצים את החלק בגן עדן וחלק לעולם הבא, זה השיעור הזה. כי כולנו פה ניפטר. יש הרבה מקומות לאן הלך, את ארון יוניין. אבל מה? יש את הגן עדן, כן? זה העולם שאתה נפטר ממנו, ואתה אמור להגיע אליו, ואת תחיית המתים. בתחיית המתים יהיה תחיית המתים שיקומו רק המתים לראות ולחזות בנועם השם, בגאולה, בביאת המשיח, שתבח שמולד בבית המקדש השלישי. אומר הקדוש ברוך הוא, רוצה לזכות לגן עדן וחלק לעולם הבא בהר קודשי? בוא תשמע את השיעור הזה. מתחיל דוד המלך בתשובות שלו על השאלות שלו, ואומר, הולך תמים ופועל צדק. מי זה הולך תמים ופועל צדק? דוד המלך אומר, מי זה הולך תמים? מישהו יודע להגיד לי מה זה הולך תמים? שאין לו שאלות לידור. רודף אחרי הצדק. יפה אתה אומר. ראש קטן אתה אומר, אה? אומרים לו, הולך פה ימין, הולך ימין. טמבל, כן? זה מה שאתה אומר, אהרון יוניין? מה אומרים לו, עושה? מפגר. לא אהרון כפרה לך, זה לא התשובה. דוד המלך אומר, אתה רוצה להישמר, להינצל, אתה רוצה חלק באלוקי ישראל, אתה רוצה להיות יהודי כשר, רוצה גן עדן ועולם הבא? הולך תמים. אתה יודע מה זה הולך תמים? בוא נספר, אומר דוד המלך. הולך תמים, זה נסעת לאומן. עשית ראש השנה באומן. היית אצל רבנו הקדוש? כשיצאת מאומן ראש השנה, עלית למטוס ונפלת במדרגות ושברת רגל. מה כל בן אדם אומר לעצמו דבר ראשון? למה באתי? זה ככה רבנו שילם לי. מה זה זה זה? זה הראש השנה שנקראתי פה? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא הולך תמים איתי. אני גיליתי אותך, אתה לא תמים. אתה עושה דברים כדי לקבל שכר, אתה לא מבין שהנה השכר שלך, אין לך תמימות בעבודת השם. מה זה הולך תמים? נפלת במדרגות חזרה מאומן, אחרי ששמרת את ראש השנה, כמו ענק, התפללת כל ראש השנה עם דמעות, ואתה יוסף, אתה קודש קודשים, ואתה נהיית יד ימינו של רבי נחמן אחרי הראש השנה. עלית למטוס, שברת רגל, אומר השם, עכשיו אני רוצה לראות לך איזה תמים אתה איתי. להיות תמים עם השם זה להגיד, אבא, כפרה עליך, תודה. תודה שנשבר לי הרגל. בזכות רבי נחמן, נשבר לי הרגל. כי אם לא הייתי עושה את התפילות, אם לא הייתי בוכה כאן, הייתי בארץ עכשיו, או לא משנה באיזה מקום, הולך נופל, שובר את הראש, לא קם. זה הולך תמים. הולך תמים זה לא אחד שאומר, אני שנה חוזר בתשובה, מאז שאני חוזר בתשובה, לא יודע איזה ניסיונות יש לי, רבנו. מה זה הניסיונות האלה, רבנו? וואלה, שהייתי חילוני גמור, שהייתי עושה מה שהייתי רוצה, הכל היה חלק, רבנו. מאז שאני חוזר בתשובה, מתחזק, רבנו, אני לא יודע איפה הקדוש בו. אומר, זה לא הולך תמים אתה. מה זה הולך תמים? הוא אומר לך, בזכות שאני שנה חוזר בתשובה, ובזכות הניסיונות שיש לי, ובזכות הקושיים שיש לי, השתבח שם הולד, אם לא הייתי חוזר בתשובה, בכלל הייתי גמור. אני עוד בבעיות של 100,000 היום. אם לא הייתי חוזר בתשובה, הייתי בעיות של 2,000,000. מזל שחזרתי בתשובה לפני שנה, אם לא הייתי גמור לגמרי. זה הולך תמים. שאומרים לך, עבדו את השם בשמחה, עבדו את השם בתמימות, תהיה תמים, תמים תהיה עם השם אלוקיך. מה זה תמימות? זה לא אומרים לך עכשיו, יש שמש, אתה יודע חושר, אתה אומר, אני מאמין שיש שמש. הנה, אני רואה את השמש, תגיד לי, אתה טמבל? אתה צריך פסיכיאטר. זה לא תמימות. אומרים לך, תהיה תמים עם השם. אומרים לך, בתמימות. לא, שלא יעשו אתכם מפגרים. תמימות לידור, זה אני מקיים, אני עושה, אני מתאמץ, ופתאום אני רואה שבום, קיבלתי פצצה.
ואז אתה אומר לעצמך, איזה מזל שעשיתי את מה שעשיתי, איזה מזל שעשיתי את המצווה שעשיתי, כי עכשיו בזכות המצווה שעשיתי קיבלתי פצצה קטנה לעומת פצצה גדולה שחיכתה לי. זה הולך תמים. אומר דוד המלך, קודם כל תתחיל לחיות ככה. הולך תמים. תמיד, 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 תראה, שמה שעכשיו אני קיבלתי ואני עובר, זה כלום לעומת מה שהייתי צריך לקבל, והכלום הזה שקיבלתי, זה רק בגלל שהתחזקתי. תהיה תמים איתי, אומר השם. תהיה תמים איתי. אני רוצה אותך איתי בתמימות. אני לא רוצה אותך עכשיו אומר, הייתי בתפילת שחרית, אמרו לי, תבוא לשחרית, תולדי הסוהרות שאתה יוצא. איך שיצאתי, אני רואה מטושטה שהתעלבתי. זה טמבל. אתה היית אמור היום לאבד הכרה, לא לקום שבועיים. טמבל. אבל בגלל התפילת שחרית שלך, קיבלת קצת קדושה, קצת אור, אז היה לך קצת שיחור, קצת חושך, אבל חזרת לאור תוך שנייה. למה? לא כי היית בתפילה, כי היית בתפילה. זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא. זה מה שאומר דוד המלך. בעולם הזה עשית טוב, עשית קדושה, עשית מצוות, עשית טהרה, עשית מעשים טובים. אחרי זה קצת יש לך ניסיונות. אל תחשוב שבגלל שעשית טוב יש לך ניסיונות קשים. ההפך. יכל לבוא לך צרות שלא היית יוצא מהם. אז איך תלך עם השם? הולך תמים. עד לפה הבנו מה זה הולך תמים? יופי אוהבים של לוד. מה זה פועל צדק? צדקת השם, אתה אומר לידור. מה זה פועל צדק? אני אשאל אתכם שאלה, יש צדק בעולם לדעתכם? איך אומר הפדופיל הזה שפרש, איך קוראים לו? ביידן, ביידן. Absolutely no. וואו. וואו. חייב מיטה. תמר זה מולן. Absolutely no. רבותיי, אליאס כפרה עליך, בעולם הזה אין צדק. אבל מה המטרה של יהודי בעולם כדי להגיע לגן עדן וחלק לעולם הבא? כתוב בתורה, צדק, צדק, תרדוף. רבותיי, הנה אני אומר לכם את זה קבל עם ועדה, נשים וגברים, בעולם הזה אין צדק. בעולם הזה, מרים חורי, אין צדק. אבל מה צריך לעשות כל יהודי? להילחם על הצדק שיש בעולם. אני אתן לכם דוגמה, אתם תאהבו אותה. אתם תשתגעו על הדוגמה הזו. זו דוגמה שאתמול אמרתי בשיעור שלי. הרי בעולם אין צדק. הרשעים חוגגים, והצדיקים בוכים. שנאמר, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. בעולם הזה אין צדק. אז מה זה צדק תרדוף? מה זה פועל צדק? אתה יודע מה זה פועל צדק? פועל צדק זה מצדיק וזה נותן כוח למי שדואג לעשות צדק בעולם. לדוגמה ניתן לכם. אתה עכשיו פוגש ברחוב איזה בחור בן תורה. אתה שומע שקשה לו. אתה יודע שקצת קשה לו. אומר הקדוש ברוך הוא, העולם רוצה לעזור לו? במדינה רוצים לעזור לו? לא. מי היחיד שנשאר לעזור לבן תורה הזה היום? אומר דוד המלך, רק פועלי הצדק. אני הייתי אתמול באירוע של ירון אילן, חיבדתי איפה שהתחתנת אהרון. הייתי שם בדיוק כמעט שנה אחרי, בהדיה ביבנה. באתי רק לכניסה, לא נכנסתי. אמרתי לו, אני מכבד אותך, אבל גם את הקדוש ברוך הוא. ובאמת, השתבח שמו לעד, באמת, בינתיים פגשנו אנשים טובים, יהודים יקרים, באמת, השתבח הבורא והתעלה רומא דרום. ואתמול זה אחרי שלושה יעדים שהייתי בהם. הספקתי עוד להיות שם ב-11 בלילה. ואתמול, הייתה לי שיחה עם איזה בחור שהוא זמר. ובשיחה בינינו הסברתי לו קצת את מה שהוא מבין הרבה. הוא הסכים איתי. יש דברים, הוא אמר לי, שמאוד קשה לו, אבל הוא ממש שמע לשמוע את מה שאני אמרתי לו. ואמרתי לו, אתה יודע מאיפה זה נובע? רק מדבר אחד. מזה שביהדות צריך היהודי
להילחם על הצדק. כי בעולם אין צדק. בבית משפט כתוב, בית משפט, זה צדק ומשפט. בבית משפט יש משפט. לא תמיד יש צדק. מה צריך היהודי? לרדוף אחרי הצדק. לא לרדוף פעם אחת וסתם. כתוב צדק, צדק, תרדוף. אחרי הצדק צריך לרדוף חזק מאוד. לכן שאתם רואים בן תורה, אף אחד לא רוצה לעזור לו, תעזרו לו. שאתם מזמינים אליכם הביתה איזה רבי. כל הכבוד צדיק שלי. כל הכבוד, כל הכבוד, אחר כך צדיק שלי. שאתם רואים איזה, מזמינים הביתה איזה רבי, כן? אז תמיד תגידו בראש, שמזמינים פייטן, משלמים 5. שמזמינים קייטרינג, משלמים 4. שמזמינים את אהרון שיעשה לכם, פירות, ירקות, מיקסרים, שייקים, ישקשק אתכם כל הלילה, משלמים 7. במינימום, לפני מע"מ. אבל שמזמינים בן תורה לדבר, למה תמיד נסגר לנו הלב? כי, זה אומר דוד המלך, צדק, צדק, תרדוף. תרדוף אחרי אנשים שעדיין עושים צדק בעולם. תרדוף אחרי אנשים שעדיין עושים עם הקדוש ברוך הוא את הצדקה הכי גדולה. ולא מציתי, אומר תהילים רבה, ולא מציתי צדקה גדולה בעולם מאלה שמדברים דברי תורה לעם. זו הצדקה הכי גדולה. למה? מי גדול? משקה הוא בחלב או מלבין שיניו? אתה נותן ליהודי עכשיו מילה טובה. אתה עכשיו הייתי בנתניה, כן? הייתי בנתניה עכשיו בחנוכת בית. דרשה של 45 דקות. יצאו לאנשים בוכים. באה לי מישהי בוכה, בוכה. אמרתי לו, למה את בוכה? אמרה לי, אחרי מה שאמרת פה, אני לא יודעת איך להמשיך את החיים שלי. אין, אני, מה אני עושה? אמרתי לה, ככה וככה. תגידו לי שאלה. מה היה יכול לגרום לה לפתוח את הלב וללכת עכשיו לבקש סליחה או לרחם על? מה היה יכול לגרום לה? אלה, מה היה יכול לגרום לה? תגידו לי. דסתי, מה היה גורם לה? רק הצדק האמיתי בעולם. מה זה צדק אמיתי? זה דברי תורה. זה שיעור תורה. לכן, אומר דוד המלך, צדק, אומר פועל צדק. תמיד תפעל על פי הצדק. תמיד תפעל על פי להביא את הצדק לעולם. איך מביאים צדק לעולם? נותנים למי שמגיע. מזמינים את מי שצריך. מצ'פרים את אלה שבלעדיהם העולם לא קיים. כמה טיפ שאומרת הגמרא, כמה טיפשים אלה שעומדים בפני ספר תורה. ולא עומדים בפני תלמיד חכם. אל תזלזל בתלמידי חכמים. אל תזלזל בחיים שלך בבני תורה. אל תזלזל בחיים שלך באלה שמוציאים את מה שכתוב החוצה. שמסבירים את מה שהשם כתב. שגורמים לך לאהוב את מה שיש פה בהיכל. היום על הכל משלמים. הכל קונים. על הכל מוצאים. אבל צדק אם אנשים טובים לא עושים. תמיד תעשו צדק. תמיד תפעלו למען הצדק. יש הרבה היום עמותות, צדק חברתי, צדק זה, צדק זה. כולם רוצים להיות בצדק. הצדק הכי גדול, להיות פועל צדק אמיתי, תדאג לאלה שאף אחד לא דואג להם. תדאג לאלה שעושים נחת בשמיים ובארץ. זה אומר דוד המלך. תאריך בני תורה. דוד המלך אומר אותי, לא העריכו. אותי זרקו לכלבים. אני הייתי על גגות יושב לבד בודד. הייתי אוכל פירורים של לחם שכולם היו אוכלים, שקים שלמים. אני לא רוצה שבני תורה יתענו כמוני. אני לא רוצה שיעברו את הגיהנום שאני עברתי. אני רוצה שיבוא איזה צדיק אחד ויגיד לו, בוא, אתה עליי, אתה שלי. מה חסר לך? אני לוקח אותך עליי. מה? אומר, זה נקרא פועל צדק. עד לפה למדנו, הולך תמים ופועל צדק. אבל עכשיו תענו לי אתם, ממשיך דוד המלך ואומר, ודובר אמת בלבבו. מה זה דובר אמת בלבבו? לא הבנתי. מה, הלב מדבר? מה זה דובר אמת בלבבו? איזה תשובה אתם תקבלו פה. מה זה דובר אמת בלבבו? מי יודע להגיד לי?
מה? הולך, תשובה יפה, אבל זה לא התשובה, אבל תשובה יפה. לא מדבר מאחורי אגב. לא מדבר, מי אמר את זה? יפה אהוב שלי, תשובה מדהימה. תשובה יפה, גם מי אמרה תשובה יפה? גם אתה אמרת. אבל זה לא הפירוש לדובר אמת בלבבו. וזה תשובות יפות. מה זה דובר אמת בלבבו? שמה? אתה אומר בן אדם אמיתי עם השם. הפה והלב שווים, יפה אבא, יפה, יפה נשמה, תאורה, תשובה יפה, זו לא התשובה שדוד המלך מתכוון עליה. מה זה דובר אמת בלבבו? הוא מרגיש, יפה אהוב שלי, מרגיש עליהם מה שעושה לו מהפה, תשובה מדהימה, זו לא התשובה אבל. אומר את מה שיושב לו על הלב, השתבח שמך לה, תשובה פצצה, לא התשובה. טוב מאוד שהוא עושה את זה, מצוין שהוא עושה את זה מהלב. מי שלא עושה מהלב, שלא יעשה בכלל. חומוס עושים באהבה או שלא עושים בכלל. הלאה, מה זה דובר אמת בלבבו? לוד. הולך עם מה שהלב שלו כפרה עליך, אתה רואה מלא סדרות, אתה כפרה עליך. אני קלטתי אותך. לך עם הלב שלך, לך עם האמת שלך. איי, איי, איי. איי, איך השיר הזה הולך, לך, איך זה הולך? לך עם האמת שלך, לא? לידור, לידור, אתה צריך להוציא קאבר, לידור. לידור, איזה קול זמירות, יאו, איזה. באמא שלכם, בוא נפתח ערב קריוקי. גבר עליך. הוא פותח הופעה בקסריה. אתם רואים אחרי שבוע, סולד. לך עם האמת שלך, אה? איזה אישה. איזה אישה התקשרה לבעלה. אתה מת, אתה חייב לשמוע. עכשיו הוא ועם סוכסכים כבר 20 שנה, לא סובלים אחד את השני. אבל היא, אתה יודע, אחרי הכל, מה הוא אומר לה, הוא היחיד, מבחינתה הוא היחיד שמבין, למרות שהוא לא מבין כלום. אבל יום אחד הוא מתקשר, היא מתקשרת לה, אומרת לו, איפה אתה? הוא אומר לה, מה עכשיו? דחוף, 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 איפה אתה? הוא אומר לו, מה דחוף? דחוף, דחוף, איפה אתה? הוא אומר לה, תעסיק עם הלחץ. אתה לא מבין מה קורה פה. הוא אומר לה, מה קרה? היא אומרת לו, די, די, אתה חייב להגיע, אתה לא מבין מה. הוא אומר לה, תקשיבי, מה קרה? תגיד, אני כבר הלב, אני, הלב לי, כל הזמן עושה לי, מה קרה? היא אומרת לו, כל הבית ריח של גז. הוא אומר לנו, ו... היא אומרת לו, כל הבית גז, אבל חריף, חריף, חד, בוא! הוא אומר לה, אין בה, אני בא, כפרה עליך, תעשי טובה. היא אומרת, איזה טובה עכשיו, שום טובה. הוא אומר לה, אני רוצה לעזור לך. את רוצה לפתור את זה בינתיים עד שאני מגיע? היא אומרת לו, כן, חיים. הוא אומר, תדליקי סיגריה. איזה בעל מדהים, אה? אמר להם בה, אני בא... אני רואה מישהי מהקהל, מהאנשים, מתחילה לצרוק, היא עכשיו קלטה. רבותיי, מה זה דובר אמת בלבבו? אומר דוד המלך. חשוב מאוד שאדם ידע את האמת. ועוד יותר חשוב, שהדבר אמת שהוא יודע, יישאר קודם כל בלבבו. מה הכוונה? הכוונה כזו. עכשיו, ולצערי, אתה יודע בלב שלך שאח שלך מקנה בך.
אתה יודע שהאח שלך מרוב הקינה הגיע לסינה אליך. אתה יודע שהאח שלך הוא אדם שאם היה יכול לאכול אותך, כמו שאכל קין את אבל, הוא היה אוכל אותך. אתה יודע, וזו האמת שלך, ואתה יודע, ואתה ב-100% יודע, שאח שלך גם מתנהג בצורה של, קשה לתאר, אבל שונא אותך. אומר דוד המלך, תהיה דובר אמת בלבבו. אתה יודע? כן. בלב שלך אתה מרגיש ויודע? כן. אתה לא חייב להגיד את זה. אתה לא חייב להוציא את זה. תשאיר את זה בלב שלך. תשאיר את זה בפנים. למה יש תנאי להגיד אמת? זה בתנאי שזה עושה שלום. אבל להגיד אמת שזה לא עושה שלום, תשאיר את זה בלב שלך. תהיה דובר אמת בלבבו. אבל מה רבנו, הוא עשה טעות, הוא עשה טעות, מה עכשיו, תבייש אותו? רגע, הוא עשה טעות, תלבין פניו? הוא עשה טעות, זהו מה, תשחט אותו? אבל רבנו, זה אוסול, אתה צודק, זה אוסול. אבל רבנו, זו האמת, אתה צודק, חיים שלי, זו האמת. אף אחד לא אמר שזה לא האמת, אף אחד לא אמר שאתה לא צודק, אף אחד לא אמר שהאמת לא איתך, אף אחד לא אמר שאתה משקר, אף אחד לא אמר שאתה ממציא, אף אחד לא אמר שאתה מדמיין, אחי. אתה האמת, האמת איתך. אבל יש אמת שצריך לשאיר אותה בלב שלנו. אני לפעמים, בעל כורחי, אמור לשבת באיזה שולחן, באיזה מקום, באיזה סיטואציה, עם מישהו בשולחן שאני לא אוהב בלשון המעטה. ויש לי את כל הסיבות, יוסף, לא לאהוב אותו. אבל הוזמנתי, חיבדתי והגעתי. האם זה המקום להגיד את מה שיש לי בלב באמת להוציא מהפה? למה לא? כי אני אעשה שמש. כי אני אצייר את מי שהזמין אותי. כי אני אצייר את המקום שאליו הגעתי, את האנשים ששם יושבים איתי. אני אצייר את עצמי. אני אבייש את עצמי, אני אבייש אותו, אני יורש גיהנום, הכל בשם האמת. אז אומר דוד המלך, תהיה דובר אמת בלבבו. אני מכיר גבר, השם יעיד עליי. אני מכיר גבר, אחלה גבר. ויותר מדי טוב להיות גבר, שהיה נשוי 12 שנה, יש לו 2 ילדים, אשתו עובדת באיזה משרה גבוהה, לא משנה, ואשתו בגדה בו. עד היום ששואלים אותו, זה נכון שהיא בגדה? הוא אומר לא. אבל היא אומרת, הוא אומר לה, היא לא בגדה. סיפרתי את זה באיזשהו שליש, שאלו אותו פעם, למה אתה לא אומר את זה? הוא אומר, תראה, האמת, אתה יודע אותה? הוא אומר, אני יודע שזו האמת שהיא בגדה. למה אתה לא אומר שהיא בגדה? הוא אומר, תראה, אתה איך אתה רואה אותה? מה אומר לו? איך אתה רואה אותה שהיא בגדה? הוא אומר, אני רואה אותה בתור... הוא אומר, ומה אתה חושב עליה? הוא אומר לי... הוא אומר לי, אז אם אתה חושב עליה ככה, ואתה רואה בה ככה, תחשוב, אם ידעו את האמת, כמה אנשים ידברו ויחשבו עליה ככה? הוא אומר, נו, אז מה? אומר לו, אז מה, יש לי 2 ילדים. מסכנים הילדים שלי שילכו ברחוב מבוישים כי אמא שלהם עשתה את זה. ועכשיו כולם יודעים. אומר לו, אבל זה אמת. אומר, נאמר בתהילים, דובר אמת בלבבו. יש דברים תשאיר בלב שלך. תדע לעצמך את האמת, לא צריך להוציא את זה החוצה. יש אנשים היום מוציאים דברים החוצה. הורסים משפחות. לפעמים גם מוציאים החוצה את מה שלא אמת. גם את האמת, גם מה שלא אמת הוא יבוא לך. אבל גם את האמת, אומר דוד המלך, לא כל דבר מוציאים ממה שאתה יודע בלב שלך. לא כל דבר אומרים. ישליך עצמו לכבשן האש. ולא ילבין פני חברו ברבים. אומר המהרש"א במקום בן יעקב, אפילו אמרת לאדם את האמת שבפניו, את האמת שלו,
לא שיקרת. אמרת לו בפנים שלו, אתה אוסולניק, אתה איש אמת, אתה דוך, אתה אומר בפנים. אומר דוד המלך, לא כל דבר אומרים בפנים. אתה תגיע למצב שאתה מלבין את הפנים שלו. אם כל האמת שלך ישרפו אותך. כי יש אמת, תשאיר אותה בלב שלך. זה שנאמר דובר אמת, בלבבו. תדע את האמת. תדע את האמת, אחי. אבל לא כל אמת אומרים. אתה יש לך אח, מה לעשות? בחיים יש מקרים כאלה של עשיו ויעקב, אחד יעקב, אחד עשיו. אבל מה עכשיו? תפתח על עשיו אחיך בכל העולם, מסכנים ההורים האלה. תגידו מה, ככה אתם עושים לנו? תדע בלב שלך שיש לך אח עשיו, אבל תשאיר בלב שלך. אין מה לעשות. תזכרו את זה. לא כל אמת אומרים אותה. אף אחד לא אמר לכם לשקר. אף אחד לא אמר להיות שקרן או לחיות בשקר, חס ושלום. אבל כשאתם אומרים אמת, יש לזה תנאי. אמת ושלום, אהבו. אם לאמת שלך זה יביא שלום, תגיד, תוציא מהלב. אבל אם לאמת שלך יהיו השלכות של פגיעה קשה, תשאיר את זה בלב שלך. תדע רק אתה. הלאה. אז מה אמרנו? הולך תמים, פועל צדק ודובר אמת. הלאה. לא רגל על לשונו. מה זה לא רגל על לשונו? מה זה לא רגל על לשונו? מי יודע להגיד לי מה זה לא רגל על לשונו? מה זה לא רגל לשון? מי יודע להגיד לי? לא לדבר לשון הרע. לא לדבר לשון הרע, יפה מאוד צדיק שלי. לא לדבר לשון הרע, נכון? צודק ב-100%. הלאה, אבל זה לא התשובה. אני מפתיע אתכם. מה זה לא רגל על לשונו? אני אתן לכם תשובה, רמז. במילה רגל, שם התשובה. לא התרגל, מצוין, להוציא מהלשון. טוב מאוד. טוב מאוד, טוב מאוד. אה? מי אמר את זה? חיים שלי, מה אמרת את המילה? ריגול. אתה יודע מה אומר דוד המלך, איזה אנשים הקדוש ברוך הוא שונא? בוא תשמע מה השם שונא, אתה לא תאמין. אתה יודע שלהלכה ולפרק תדווה בתהילים יש עונש כבד מאוד למי שהולך ומצלם אוטו של מישהו ומראה לכולם איזה אוטו הוא קנה, או בית של מישהו מראה איזה בית הוא קנה, זה אסור להלכה. עכשיו עברתם באיזה מקום, סתם לצורך העניין, וצילמתם עכשיו בית של פלונית, אישה מסוימת. ופרסמתם לכולם, תראו את האישה, איזה בית יש לה. זה אסור. זה להיות מרגל. זה אבון חמור. אסור לעשות את זה. אסור לך לצלם בית שלא שלך. אסור לך לצלם אוטו שהוא לא שלך. מותר לך בתנאי שהבעלים מתיר. למה? למה? תראה איזה חוכמה בתהילים. תראו איזה חוכמה יש לדוד המלך. תראו איזה, מה הוא מכוון. לא רגל על לשונו. אומר, עכשיו, סתם דוגמה. לידור, תקשיב. אני בא אומר לך בפה שלי, סתם דוגמה, כן? שמעת פלוני קנה, מה איבך? איזה יופי שלו לבריאות. אתה לא שמעת על זה לפני. מה גרמתי לך עכשיו בזה שאמרתי לך? לשאול שאלות על פלוני שקנה מייבח. מאיפה הוא קנה? מאיפה יש לו? איך הוא השיג? מה גרמתי לך לעשות? מה גרמתי לו לעשות? לקנה בו. לרגל עליו, לרחל עליו, ללכלך עליו, להמציא עליו. אומר דוד המלך, לא רגל על לשונו. עכשיו היית באיזה סיטואציה, באיזה מקום, ראית משהו, למה אתה הולך מעביר מה ראית? למה אתה עושה את זה? עכשיו בגלל שסיפרת להוא מה ראית באיפה שהיית, אתה בעצם כמו מרגל, אתה ריגלת אחריו, וגרמת לאנשים עכשיו לדבר עליו. אתה אמנם צדיק, לא שיקרת, לא אמרת לשון הרע, רק היית מרגל. אבל מה גרמת?
שכולם ידברו עליו לשון הרע עכשיו. אתה הפלת את כולם. האם מותר לי להגיד, האם מותר לי להגיד לחבר שלי שפלוני קנה עכשיו רכב במיליון שקל חדש, מותר לי להגיד את זה? אומר דוד לא. למה? כי זה שקנה במיליון הוא קנה, לא אני. שנית, אם הוא היה רוצה, הוא היה אומר למישהו קנה, הוא מראה לו. למה אני צריך להגיד? אם אני אגיד שמישהו קנה אותו במיליון, איפה הוא קנה? מה, קומבינה? הקיצה? ירושה? מה מתחיל להיות? לשון הרע, הוצאה דיבה, הכפשות. מה עשית? ריגלת. אסור לעשות את זה. לא לשים מכשול בפני עיוור. בדיוק לידור. לא ישים מכשול בפני עיוור. אבל זה נאמר לא רגל על לשונו. לא עשה לרעהו רעה. מה זה לא עשה לרעהו רעה? אתם לא תאמינו בנות. אתם חייבות את זה. גם אתם גברים, יש פה כמה מפגרים כאלה. תכף נטפל בכם. אבל אתם בנות, אתם חייבות לשמוע את זה, בנות. אתם חייבות לדעת את זה. אתם נופלות בזה הרבה, אני לא מכיר אתכם. אבל צערי רוב העולם נופל בזה. ואתם לא תזכו לגן עדן ולעולם הבא בגלל זה. במיוחד הצעירות שכאן. לצערי יש גם סבתות שנופלות בזה. היום סבתא, שתי שיניים, ארבע שערות בפוני, מגוללת בטיקטוק, טמבלית, אני לא יודע מה יש להם אלה. אני לא יודע מה קרה להם, התקלקלו לגמרי. אני לא... יושבת בשוק מחכה לקו שבע של האוטובוס. עושה לך טיקטוקים. עושה לך לייקים, תגובות, בת 87, עוד יומיים קדיש, על מה זה? לא יודע. שתבר שמך לעד. מרים חול, לא יודע, מרים זה חולי. לא יודע, מה זה? יושב איתך באוטובוס, אומר איתך, ראית, נועה קירל, נפגשה עם האקס, יש לך שיניים תותבות, כפרה עלייך, שלא יפלו לך, מה יש לך? האצבעות שלך רועדות, אני לא יודע איך את גוללת. בטח בכל גילול קופץ לך שש סרטונים. מה קרה? יש את הגוף. ארוני אורניה. הלאה. מה זה לא איזה חידוש אימאלה? מה זה לא עשה לרעהו רע? נכון, זה הפשט, לא עשה לחבר שלו רע. מי זה חבר שלו ואיך הוא עושה לו רע? מה, אתה לא תאמין מה אתה תשמע עכשיו. לידור כפרה עליך, אתה מלשין גדול כפרה עליך. היית בשיעור אתמול, לידור! חיים שלי, אתה מלשין בקודש כפרה עליך, הכל טוב. חבר'ה, לא עשה לרעהו רע. יודעות מה זה? תקשיבו צדיקות. אם אתם הולכות, אם אתם נוסעות לטיול, ואתם מצלמות את המקומות היפים בטיול, עשיתם עכשיו רחפן באילת, ואתם מצלמות את הרחפן שהייתם באילת, ואתם גם כותבות, וואו, אנחנו באילת, איזה רחפן, אנחנו מרחפים, אנחנו ברחפנים, קיבלנו ריחוף. אתם עוד שנייה תקבלו טיפוף לראש. אתם יודעות למה? דוד המלך אומר, אני השם שונא אתכם באותו רגע, כי יכול להיות שזאת שרואה את הסטטוס שלך עכשיו, אין לה שקל לנסוע לאילת, ואין לה 5 שקל לרחפן, והיא בלב שלה עכשיו אומרת, למה אני עובדת קשה והיא שם את הילד? למה לי אין את מה שיש לה? איך השם נתן לה ולא נתן לי? זאת שרואה את מה שאת עושה והיא לא יכולה להרשות לעצמה את מה שאת מרשה, היא מתחילה לשנוא את החיים שלה, היא מאמללת את עצמה, היא ממורמרת, ואם היא נשואה, היא מאמללת וממורמרת את בעלה. ואם יש לה ילדים, הם רואים אמא ממורמרת, אמא אומללה. איך עשית את זה? לא עשה לרעהו רע. את מראה את הטוב שלך בזמן שלאחרים אין גרם טוב. נהנית? היית? אכלת? צילמת? תשאירי לעצמך. תעשי את זה לאלבום תמונות המשפחתי שלך. להזכיר מחר לילדים שלך איזה כיף היה לפני כמה שנים. תראו איפה היינו. אל תעשו את זה כדי להוציא עיניים לאחרים.
יש כאלה שאין להם. אני מכיר ילד, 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 שאמר לי, הרב, אני נשבע לך. אני לא רוצה וואטסאפ, ואני לא רוצה טיק טוק ואינסטגרם. אמרתי לו, זה צדיק אתה, כל הכבוד לך, צדיק שלי. אני מה זה גאה בך? אמר לי, הרב, אל תהיה גאה בי, אני לא עושה את זה כי אני צדיק. אני לא רוצה שיהיה לי וואטסאפ, אינסטגרם, טיק טוק, אני לא רוצה את זה, לא רוצה פייסבוקים. אמר לי, למה? אמר לי, כי אני מדי פעם שהיה לי, הייתי נכנס ורואה כמה לכולם יש את מה שאין לי. הייתי רואה שאנשים אוכלים את מה שאני לא יכול לאכול ולהרשות לעצמי. אתה יודע, הרב, איך הייתי בוכה? שהייתי רואה את חבר שלי, בן 13, מעלה מסעדות יוקרה שאבא שלו לקח אותו. ואבא שלי לא בארץ כבר כמה שנים, ברח מהחובות ואני לא יכול לאפשר לעצמי. הייתי רואה איך הורים נוסעים ביחד, תמונה משפחתית בסטטוס, נוסעים ביחד לטיול הרב. ואני לא יכול להרשות לעצמי. הייתי בשיעור לילדים, נערים בבית ספר. באה אליי בחורה, זה היה בפתח תקווה. בבית ספר, אני לא רוצה להגיד את השם. דרשתי לילדות צדיקות. באה לי בחורה, זה כל פעם שנזכר בזה, זה עושה לי דמעות. באה לי בחורה ואומרת לי, הרב, אתה חייב לדבר על משהו. בבקשה, אני כולה בת 16-17. אתה חייב לדבר על זה ברבים, בבקשה ממך. אמרתי לה, על מה צדיקה? אמרה לי, תגיד את זה לכל העולם, לבנים, לבנות. במיוחד לבנות, במיוחד לאלה שמתחזקות, לדתיות, לאלה ש... תגיד את זה. אמרתי לה, מה להגיד? אמרה, תגיד להם שאף פעם לא יעלו לסטטוסים דברים שהם עושים. אמרתי לה, למה? אומרת לי, כי יש כאלה שרואים את הסטטוס ואין להם גרם לעשות את זה בחיים. אומרת, אני כל פעם רואה סטטוסים של אמא מנשקת את הילד שלה. כל פעם הייתי רואה סטטוס של אמא מחבקת את הבת שלה. אומרת, אבל הסטטוס האחרון גמר אותי, הרב. אמרתי לה, למה? אומרת, כי בסטטוס הזה ראיתי אמא וילדה אוכלות ביחד גלידה, והיא כותבת לי כמה החיים מתוקים לי שאת לידי. אומרת, הרב, התחלתי לבכות, ובאותו יום מחקתי את הוואטסאפ. אמרתי, אני נשבעת, נודרת נדר שאני לא מסתכלת בסטטוסים. אמרתי לה, למה? אומרת, כי אני אין לי אמא. כי החיים שלי לא יהיו מתוקים, לי לא יהיה מי שיוכל איתי גלידה ויצלם אותי. אתם לפעמים לא יודעים, אתם לא יודעות, אתם לא יודעים שבסטטוס אחד שאתם מעלים במקומות שאתם נהנים, אוכלים, מטיילים, רואים, שומעים, יש כאלה שלא יכולים להיות שם. יש כאלה שלא יכולים להגיע לשם. יש כאלה שלא יכולים לאכול את מה שאתם נמצאים שם. יש כאלה שאין להם מי שיקח אותם. אתם יכולים בסטטוס אחד מטומטם, באיזה פוסט אחד בפייסבוק, באיזה פוסט אחד באינסטגרם, באיזה טיק טוק אחד מפגר, אתם יכולים להוציא לאנשים את העיניים, לגרום להם לרצות להפסיק לחיות. לרצות לגרום להם במקום לחיות למות. אתם יכולים בתמונה אחת לגרום לאנשים להרגיש מסכנים עניים, לא רצויים בחיים. אל תעשו את זה. אתם לא יודעים מי עומד אחרי הטלפון, אחרי הפוסט הזה. אתם לא יודעים מי עומד שם לראות את זה. מי מגולל שם לצפות בזה. אתם לא יודעים איזה כאב אתם יכולים לעשות לו. לכן כתוב, לא עשה לרעהו רעה. מה זה רעהו? זה אנשים שעוקבים אחריך. זה אנשים שהם באנשי קשר שלך. זה אנשים ש... תמיד שומעים ממך. אל תעשה להם רע. אבל לא עושה להם רע, רבנו. תכון שאתה לא שום לב שאתה עושה להם רע. איך? בזה שאתה מראה להם כמה טוב לך. ואתה יודע שהוא לא יכול להרשות לעצמו את הטוב לעצמו כמו שיש לך. בזה אתה עושה לו רע מאוד גדול. זה אומר דוד המלך. לא עשה לרעהו רעה. אל תעשה לרעך רעה. אבל ממשיך דוד ואומר... יש דבר יותר חמור מזה, שאנחנו עושים אותו, ולא שמים לב אליו. דסלין אומר, וחרפה לא נשא על קרובו. אתה יודע מה זה? זה לפעמים אנחנו. זה לפעמים אולי חס ושלום,
אולי חס ושלום גם אני שנפלתי בזה, והיום אני עם דמעות עושה על זה תשובה. שאני כל 4 חודשים הייתי בחול. הרצאות, ובהרצאות המזמינים שלי, כפרה עליהם, תודה להשם, אוהבים אותי. אמרו לי, תביא את המשפחה, תנוי אחריו. אתה מעריכים את העבודה שאנחנו עושים, עבודה קשה. תביא את הילדים, נראה להם חיים. כל הזמן זה מישהו אחר, פעם זה הוא, פעם זה הוא. כפרה עליו, אלון ממקסיקו, עכשיו... כל הזמן זה מישהו אחר. באמת, כל כמה שנים איזה מישהו בוא, תבוא, נפנק אתכם הרב. כמה זמן לא הוצאת, כמה זמן זה? היינו פה, הרבנית, מה זה? איפה, אני לא רוצה להתחיל להגיד שמות שלא יפה, יצחק דניארו, ויגאל חיים. כל פעם אנשים מזמינים, בוא, רבנו נהנה, בוא. או באוסט, אני בקפקס, במוסקבה, איפה? לא רוצה... ואני הייתי חוזר. ואולי לא שמתי לב. אולי לא שמתי לב. שאתה מספר על החוויות שאתה עברת, על המקומות שאתה ראית, ויש לך שם עוד ילדים וילדות של האחים שלך, שהם עוד לא היו שם. שאני לא יודע מתי הם יהיו שם, אם יהיו שם, אולי הם לא צריכים להיות שם, אני לא יודע. אבל עצם זה שאולי קצת הם מקנים בזה, אולי קצת גרמת להם להרגיש חרפה. אומר דוד המלך, וחרפה לא נשא על קרובו. אל תגרום לאנשים לקנא במה שיש לך, במיוחד לא על הקרובים שלך. כי אתה יכול לגרום להם לשנוא אותך, לקנא בך, ולחשוב שאין להם מזל כמו שיש לך, וזה עושה לא טוב. טסת, נהנית, חזרת, היה ממש כיף. היה ברוך השם טוב. איך היה? ברוך השם, וואלה, אין פה במדינה. אין פה בארץ. לנסוע פה בארץ לצפון, לדרום. יש פה מקומות באפס, אפס שקלים. בצפון, בין טינה. מסלול הליכה במים, מעיינות. ימה, מה, מי סתם? מה? וואלה, זיקיתי את הרבים, שתבח שמולד, חזרתי. הילדים, אתה יודע, בעצמם אמרו מה? עד שמצאנו מסעדה כשרה, הנשמה יצאה. פה בכל רחוב במסעדה כשרה. בכל פינה המסעדה כשרה. חוץ מתל אביב, לא הכל כשר. אבל לא משנה. כן? היום הייתי בתל אביב. איזה רחוב הגעתי פעם ראשונה בחיים שלי. השם, השתבח שמך לעד. הייתי ברחוב שינקין, השתבח שמו לעד היום. איזה רחוב, השתבח צער, מסלול ירוק לאופניים. כל אחד, בן פורת יוסף, יש לו את השעתיים שלו על המסלול. עד שמצאתי משהו כשר, ראיתי לחם, ארז, משהו כזה. כתוב כשר, הייתי כשר, נכנסתי, הייתי באיזה סידור בתל אביב. להיכנס לתל אביב, זה צריך הרבה תפילות כפרה עליכם. זה השתבח שמו לעד, זה לא פשוט. צריך הרבה שמירה והרבה זכויות, השתבח שמו לעד. כן, השתבח שמו, באמת, זה מדינה בתוך מדינה, זה מה שאתה רואה שם, אתה לא רואה מבחוץ לתל אביב, בן פורת יוסף. תאמינו לי, אני אומר לכם, תיזהרו בזה. תיזהרו בזה. זה אומר דוד המלך, וחרפה לא נשא על קרובו. אל תיתן לקרובים שלך להרגיש שהם מסכנים. אל תיתן לקרובים שלך להרגיש שהם עניים. לא תמיד אפשר להימנע מזה, אני יודע. אדם פעמים בונה בית, ולאח שלו אין כזה בית, או לא... אני יודע, אי אפשר תמיד להימנע מזה, דסטין. אבל אומר דוד המלך, תימנע מזה. תשתדל להימנע. ואם יש לך איזה משהו טוב, תן גם לאחרים משלך, שהם יחשבו, שהם ייהנו ממה שיש לך. שלא יהיה כתוב עליך וחרפה, לא נשא על קרובו. לפני 6 שנים, אני יוצא מאיזה מקום, שיעור שלי בנתיבות. אספר לכם משהו אישי. אספר לכם. אני אפתח בפניכם משהו ככה מהלב שלי. בא לי ילד בן 12 ו9 חודשים, עוד 3 חודשים בר מצווה. אמר לי, הרב, אני יכול לדבר איתך בבקשה? אמרתי לו, כן, צדיק שלי, איך קוראים לך? אמר לי את השם שלו. שם קדוש יש לו, ברוך השם. בוא צדיק שלי, מה אתה רוצה? אמר לי הרב, למה אין לי מזל בחיים? אמרתי לו, כפרה עליך, למה אתה אומר את זה? תראה, אתה חי, נושא, אתה בריא. אבא שלך, איפה אבא שלך? אמר לי, לא בא, אמא שלך. למה אין לך מזל? אמר לי, אני עוד 3 חודשים יש לי בר מצווה, הרב. אמרתי לו, ו... אמר לי, ו... ההורים שלי עושים לי את זה באולם של בית כנסת.
אמרתי לנו, ברוך השם, חיים שלי, תראה את זה נכון, יש כאלה שאין להם אבא, אתה יש לך? יש כאלה נכנסים לבר מצווה, אין להם אמא, אתה יש לך? יש כאלה יש להם בר מצווה ואין להם אפילו לקנות חליפה, חיים שלי. לא, הסר, זה מחזק מה שאתה אומר, הרב, אבל הייתי רוצה להיות כמו בן דוד שלי פלוני. לא מכיר אותו. אמרתי לו, מי זה בן דוד שלך פלוני? הוא אומר, לאבא שלי יש אח קטן ממנו בכמה שנים, והוא גם, יש לו ילדים בגיל שלנו. הוא אומר, ולפני 4 חודשים, דוד שלי עשה לבן דוד שלי בר מצווה. אמרתי לו, ו... אומר, איזה בר מצווה הרב? אמרתי לו, ו... אמר לי, ומה זה בר מצווה שלו? אני כל יום מתפלל לאלוקים שגם לי יהיה בר מצווה כזו. אבל לאבא שלי אין כסף, אבא שלי עובד 2 עבודות, אמא שלי עם בעיות רפואיות. אמרתי לו, חיים שלי, אל תחשוב ככה. אתם יודעים מה, אנשים לפעמים עוברים? אני אומר, אתה לא, זה לא בידיים שלך כפרה עליך. אתה לא עושה את זה בכוונה. אבל אומר דוד המלך, תימנע כמה שאתה יותר יכול להימנע, שבחרפה לא נסע על קרובו. אל תעשה שאנשים ירגישו חרפה, בושה לידך, שאין להם את מה שיש לך. אל תעשה את זה. אל תנקר לקרובים שלך את העיניים. קהל קדוש, לוד, אנחנו תכף מסיימים את הפרק המתוק הזה בתהילים. תקשיבו לסוף, ואז תבינו מה זוכר מי שאחרי השיעור ישתדל וימנע מכל מה שלמדנו ביחד. נבזה בעיניו נמאס. מה זה נבזה בעיניו נמאס? יש לזה הרבה פירושים. אחד הפירושים זה נבזה בעיניו נמאס. אם אי פעם, לוד, גם אתם נשים, אתם אי פעם, אם תראו מישהו מבזה מישהו, אם אי פעם תתקלו בבן אדם, בחבורה שלכם, בארגון שלכם, בחברים שלכם, אם אי פעם יהיה לכם מישהו שרגיל לבזות מישהו, הוא משפיל מישהו, הוא מוריד ממישהו, שבעיניכם, שימאס לכם ממנו. למה? אומרת הגמרא הקדושה, תקשיבו מה הגמרא אומרת, אומרת הגמרא הקדושה, האדם המבזה בני אדם, אין הקדוש ברוך הוא חס על קרוביו בשעת גזרת הצרה שלו. עכשיו יש בן אדם שמבזה מישהו, השפיל מישהו, נכנס לאוטו, והקדוש ברוך הוא אמר זהו, עוד 2 דקות הוא עובר תאונת דרכים קשה. אומר הקדוש ברוך הוא, דעו לכם, שזה שעכשיו נכנס לאוטו, והוא ביזה, השפיל מישהו, ולבין פני חברו ברבים, יש עליו עכשיו גזרה קשה. אם אתה תשב לידו באוטו, והוא הולך לעבור תאונת דרכים קשה, אתה תעבור איתו. למה? אומר דוד המלך, הנה אני קורא לכם, נבזה בעיניו, נמאס. שאישה לא יכולה עם גבר, מה היא אומרת לו? נמאס לי, נמאס לי ממך, לא סובלת אותך, אס לי, כאילו שחק דלפים, אס לי, אס לי, אני מת, מהרגל, מאס לי, אס לי, אס לי. מה קרה שנמאס לה? היא כבר די, הוא כבר גמר אותה, נכון? שבן אדם אומר, חס שלום לא עלינו, אומר, נמאס לי מהילדים האלה. מה הכוונה? שנמאס לו מהילדים שלו. עשו לו את המוות הילדים האלה. שיגעו לו את הקופסה, נכון? אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שימאס לך, ושלא תהיה שם, ולא תתקרב אליהם, ולא תהיה חלק מהם, מאלה שרגילים, או אלה שמבזים בני אדם. אם יש לכם חברות, שאחת מהחברות שלכם מדי פעם מבזה מישהי, יורדת על מישהי, משפילה מישהי, יכולה לבזות מישהי, אל תהי חברה שלו, אומר דוד המלך. למה? היא תביא אותך שהמכות שלה ייפלו גם עלייך. קהל קדוש, דוד המלך מסיים בזה שאומר, ואת ירא אדוני יכבד. שאתם רואים אנשים ירא שמיים, תכבדו אותם. שאתם רואים רבנים, מזכי הרבים, תכבדו אותם. שאתם רואים אנשים ש...
משתדלים לעבוד השם, תכבדו אותם. שיהיה לכם כבוד לבני תורה. כי מי שאין לו כבוד לבני תורה ומזלזל בבני תורה, מזלזל באנשי תורה, הוא המזולזל והמקולל הכי גדול בעולם. ועל זה אומר דוד המלך, נשבע להרע ולא ימיר. מה זה נשבע להרע ולא ימיר? מהיום תקבלו על עצמכם. כל שבועה היא להרע. כל שבועה היא לא טובה. אל תשבו. אחד הדברים הגרועים ביותר שיש בעולם, זה מי שנשבע ונודר נדר. הדור הזה דור מטומטם. זה דור של נודר נדר. נודר נדר. בנדר. נודר נדר. נודר. בנדר. נודר. תגיד לי מה אתה, טמבל? מה זה נודר נדר? הגמרא בנדרים אומרת, כל הנודר נדר. הקדוש ברוך הוא מבטיח לו שקובר את בניו וחייו. אל תשבע. אל תנדור נדר. אל תגיד אני נשבע. אל תגיד אני נשבע, אני נודר, אסור. ההפך, כל דבר שאתה אומר תגיד בלי נדר. איזה דור הפוך זה? זה דור של במקום לא לנדור, במקום להימנע מלנדור, לפחות תשתוק, אל תגיד בלי נדר, לפחות תשתוק. מה אומרים לך? נודר נדר, בנדר, נודר. תגיד לי, אתה משוגע? הידעת שאם אתה מבטיח הבטחה למישהו, וזה הרי נדר, הבטחה זה נדר, והבטחה זה שבועה, ולא עמדת בנדר שלך, אפילו נדרת ועמדת, אומרת הגמרא בנדרים, עונשו קשה מנשוא. אסור להישבע, אסור לנדור. מתי תצלי? חצי שעה, בלי נדר. למה? כי אם אני לא עוד חצי שעה ותתבאס עליי, אני אענש על זה. למה אני עכשיו מה אני עשיתי? אני השליתי אותך, אני החזבתי אותך, אני איחרתי לך. לכן אומר דוד המלך, נשבע להרע ולא ימיר. כספו לא נתן בנשך, ושוחד על נקי לא לקח. מה זה כספו לא נתן בנשך? כל מי שיושב כאן. רבותיי, לוד, אהובים שלי, תיזהרו זהירות חמורה וגמורה בריבית. כי מי שמלווה בריבית, או נותן הלוואה לחברו וגובה על כל סכום שהוא נתן, אגורה אחת יותר, תזכרו את זה. מבטיחה הגמרא, מבטיח הזוהר, מבטיח הקדוש ברוך הוא, מבטיחים חכמנו, מבטיחים החיים. עובדה בחיים שאני ראיתי, על בשרי ועל בשרם של אנשים חוויתי, שמי שמלווה בריבית, כל הארבעה הבטחות מתקיימים בו. קובר בניו בחייו, נכסיו מתמוטטים, לא קם בתחיית המתים, ודבר רביעי אומר הקדוש ברוך הוא, אין לו חלק באלוקי ישראל. תקשיבו טוב מה אני אומר לכם, מה זה קובר את בניו בחייו? הוא לא חייב שהבנים שלו ימותו. אבל אחד מהילדים שלו יצא לכזה מקום של סמים ונפילות. ילד שהוא יהיה חי אבל מת. מה זה נכסיו מתמוטטים? אולי אחרי, אולי ב-120 שלו, או אחרי 120 שלו, הילדים יריבו על הכסף שלו. או שיפסידו באימורים. או שיקחו להם את זה. הם יפסידו את זה. למה? לא ישר לו כלום מהריבית שלו. מי שמלווה בריבית, מי שנותן כסף בריבית, לא יהיה לו שנייה אחת של ברכה בחיים. לא יהיה לו נחת מהילדים, לא יהיה לו נחת מאישה, לא יהיה לו נחת מכלום, לא יהיה לו ברכה בכלום, בשום דבר. וכל הכללות שיש בעולם על הראש שלו. אין בן אדם שלקח הלוואה בריבית, או נתן הלוואה בריבית, והוא מבורך. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר הבן איש חי, מקולל הוא שנותן, ומקולל הוא שלוקח. ונענשים הם כולם. דבר אחד תשימו לעצמכם, לא נוגע בזה, לא מתקרב לזה, לא אוהב את זה, לא שייך לזה. ריבית, לא חלק מהחיים שלי. ושוחד, על נקי לא לקח. רגע, לא הבנתי, מותר לקחת שוחד? שוחד מותר? יש כמה חברי כנסת שירשו לעצמם. שוחד מותר? ברור שלא, אבל מה זה שוחד על נקי? מה זה שוחד על נקי לא לקח? רבותיי, שוחד על נקי זה, יוסף, מה נשמע? בסדר רבנו. יוסף, איך אתה מרגיש? בסדר רבנו.
יוסף, שאלה, ברמלה, איפה שאתה גר, איפה אתה גר יוסף? ברמלה, לא, נכון? רמלה. ברמלה, איפה שאתה גר, יוסף, כפרה עליך, אני צריך איזה אינסטלטור, אתה יכול לסדר לי מישהו ככה, אני סומך עליך חיים שלי, שעשה לי מחיר טוב? בטח רבנו. שולח לי אינסטלטור, האינסטלטור בא מסדר לי את העבודה, אומר לי 1,500. אני מסיים את העבודה, האינסטלטור, מה זה התחבר איתי? התאהב בי, אומר לי, למה לא באת אליי ישירות? כאילו, מה זה משנה, דרך יוסף לא טוב? לא, אבל אם היית בא ישירות, זה היה יוצא לך 1,000. למה? יוסף רצה 500 קומיסיון. זה שוחד על נקי. זה אסור. כל עניין לגופו, צריך לברר את זה. אם אתה קבלן, אם אתה איש של קומיסיונים, של עמלות, משהו אחר. אבל אני שמחתי עליך שאתה חבר שלי. אני שמחתי עליך שאתה אח שלי. שאתה עוזר לי במחיר, ואתה לוקח לי 500 שקל עמלה, יא נוכל. קנינו עכשיו ביחד רכב. הרכב שווה 30,000, שמנו אותו למחירה ב-50. צריכים להרוויח עליו 20. גילינו שיש איזה בעיה במסרק הגה. הכנסתי אני את האוטו למסרק הגה, אנחנו שותפים. הוצאתי את האוטו מהתיקון של המסרק הגה, אמרתי למוסכניק, כמה יצא? אמר לי 800. אמרתי לו, אין בעיה, תגיד לשותף שלי 1,800, בסדר? למה? כי אתה יודע, אני ככה, אתה יודע, אתה תדע 1,800, אני נותן לך 800. אומר לו, למה? אומר לו, כדי שאת התיקון הזה הוא ישלם לבד, בוא תשאר לי איזה מאיה. זה מותר? זה שוחד על נקי, לא לקח. יש על זה הרבה פירושים. אחד מהפירושים זה לא לקח על נקי, על נקי. מה זה על נקי? מה זה על נקי? על נקי זה שזה נראה לך שזה נקי. שנראה לך שזה בסדר. וגם שם אל תיגע בזה. תהיה ישר, תהיה ישיר, תהיה... תראו, כל העניין של כספו ושוחד זה עניינים של כסף. שמתם לב, שמתם לב? כמה הפרק הזה מתוק? אומר דוד המלך, עושה אלה, לא ימות לעולם. מי שמקיים את כל הפרק הזה, בחיים לא יתמוטט. מי שמקיים את הפרק הזה, בחיים לא ייפגע. מי שמקיים את הפרק הזה בתהילים, בחיים לא ינזק. מי שמקיים את הפרק הזה בתהילים, אומר דוד המלך, בחיים לא ייפול. מי שמקיים את הפרק הזה בתהילים, לא יראה שום דבר רע. יבואו אליו עם רובים ואקדחים וקטיושות, והוא עומד, בלי שכפץ. וכולם ילחצו על ההדק עליו, וזה יגיע אליו וילך ימינה ושמאלה. לטייל. לא יפגע בו. הוא לא ייפול, הוא לא ימות. הוא לא יתמוטט. למה? הוא נקי מול צדיקים. הוא נקי במידות. הוא נקי בלשון. הוא נקי בראש. הוא נקי בלב, הוא נקי בכסף, הוא נקי בהכל. שמתם לב? כל מה שיש פה בנקיות, כתוב בפרק הזה. איך זה התחיל? נקי באמונה, נקי בצדק. נקי בהכל. אומר דוד, אתה תהיה נקי? אתה תלך נקי? אתה תלך ישר? לא תעשה רע לאף אחד, לא תוציא את העיניים לאף אחד, לא תגרום אנשים לסבול בגללך? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא תתמוטט אף פעם. בחיים לא תתמוטט. הלוואי נקיים את השיעור הזה. הלוואי כל אחד ייקח מכאן איזה משהו לעצמו, יגיד וואלה, אני מהיום מפסיק את זה, אני לא עושה יותר את זה, אני עוצר את זה, אני לא ממשיך בזה. אני מהיום לא מעלה את זה. אני מהיום לא מדבר על זה. אני מהיום למדתי. לא להיות רכיל, לא ליפול בפה. לא ליפול. כמה? ראית מה? לא ימות לעולם. אתה תשאר חי. איך דוד המלך נשאר? איך אומר דוד המלך? חי וקיים. רוצה להיות גם חי וקיים?
אומר דוד, תינה ככה. רק ככה. רק ככה. קל קדוש. בזמן שיש ירי בלתי פוסק לכיוון המדינה שלנו, בזמן שמדינת ישראל מופגזת מכל הצדדים, מכל הגבולות, ועוד לא התחלנו, בזמן שמדינת ישראל מתכוננת בשעה קריטית זו לימים קריטיים שאנחנו כבר נמצאים בהם, ימי בין המצרים, בשעה זו הכנו את השיעור הזה, שהוא שיעור הצלה לכל נפש ונפש שיושב ויושבת כאן. זה שיעור הצלה כדי שננצל מכל מחלה, מכל בשורה, מכל רעה ומכל מדינה וכל מלחמה קשה. מה התנאי לזה? מה ההבטחה שלא נתמוטט ולא ניפול? שנהיה ישרים, שנהיה הגונים, שנהיה רחמנים, שנהיה מתחשבים, שנפסיק לדבר, שנפסיק לרחל, שנהיה בעלי אמונה, שנהיה תמימים עם השם, שנפעל בצדק, שנלך במשרים, שנהיה אנשים טובים, שלא ניקח מה שלא מגיע לנו, שלא ניגע במה שלא שלנו. ואומר דוד המלך, אני מבטיח לכם חיים. קהל קדוש, לודה יקרים, תודה רבה שזיכיתם אותי לשיעור הזה כאן. תודה למירי המחורי, מגיע לה מאיתנו, תודה רבה רבה רבה. קהל קדוש ויקר, אחד, תוציאו טלפון למי שעדיין לא רשום בארגון שלנו. אני אתן לכם מספר להצטרפות, ואתם תהיו הראשונים לדעת תמיד שאני מגיע לעיר שבה נרשמתם. נגיד פה לוד, אז אתם עכשיו מוצאים טלפון, רושמים את המספר טלפון בזיכרון באנשי קשר, ומיד לאחר מכן שולחים הודעה למספר הזה, צרפו אותי, צמד מילים, שם ועיר. העיר שבה נרשמתם, כל פעם שיש שיעור בעיר שלכם, יום, יומיים לפני, תקבלו הודעה שיש שיעור. זה דבר ראשון. המספר להצטרפות לעדכונים, לוד 050-63-22-22-63. אני חוזר. 050-63-22-22-63. לשמור ולשלוח הודעה, צרפו אותי שם ועיר. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, היום פתחנו את היומן לגמרי פתוח עד סוף 10 ימי תשובה. מי שרוצה להזמין שיעור תורה בכל עיר, לכל נושא, לכל הקדשה, המספר להזמנת שיעורים 052-977-1033. אני חוזר להזמנת שיעור 052-977-1033. לודה יקרים, התחזקנו קצת? התחזקנו? מרים, תודה רבה שהזמנת אותנו. ברוכים תהיו לוד, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.